שרוד עם קורת חלת זה יהיה מפנה חשוב ולדעתי גם רב תועלת אוי ילד, אוי ילד אתה תפתח בדלת לחדרים שנסגרו מזמן וזה נעים לי וזה מתאים לי איזה ילד לא גדול מדי אם יוולד לי ילד אביגדור או כהלת אני אסביר לו את ההבדל בין סתם יונה ובין צוצלת אוי ילד אוי ילד אני חושב והשדות הרחבים וכשהלילה מעליו והשדות
הוורודות, האהבות, האבודות, ואלה העומדות בתור. עם זוג עיניים כחולות, בציפורניים החולות, אשר קורות לו שיחזור. מכל האור, מכל הלב, הוא שוב אלייך מתקרב. את יכולה מתוך שינה לשמוע את המנגינה, וזה הולך ככה. La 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 la. יש לי חברה ואני אוהב אותה, הוא משתדל תמיד להיות איתה. יוצאים לרחוב, אני שם מפתר שהביא, עושה דפיקות עם נעלי עקב, גם בשוק סואן אני והיא לבד, מחובקים ומתחבים בצד. לי יש ז'קט מאור ולחולצה רכה, מרגיש גיבור, נותן לה נשיקה. יש לי חברה והיא מהממת, אני אוהב אותה בלב, וכשהיא הולכת היא תמיד חוזרת, אני עליה רק חושב. כשאני איתה אני אחר בכלל, חולם על מכונית ומוצרי חשמל, כי יש לה אף, עיניים תואמות, חיוך אדום כמו בפרסומות, והיא לא עסק מסתיק, וריח של מנטול, והיא מוכסם מפלסטיק, תופסת את הכל, היא שמה גרביונים עם רכבות חוצות, תרגילי מתכת, צרטים ומחוזות. יש לי חברה והיא מהממת, אני אוהב אותה בלב, וכשהיא הולכת היא תמיד חוזרת, אני עליה. המוסמכים לארח אתכם בטוטו משפחתי, המשפחת שוורץ, עם עופר, חן, דני, פולי וראש המשפחה שחר. 1-2-X, בואו נראה אם אתם מאמרים בטוטו טוב. עופר, תן לו את זה. תצוגת כלבים, סוסים. תצוגת כלבים או סוסים. זה אנשים. לא יודע. עופר, לא שאלתי אותך, אבל 100 אנשים, מה אתה לובש במיטה? טרנינג. טרנינג. לא, למה לא? מה רע? מה רע? איזה תכונה גברים לא אוהבים לעשות? בושה. בושה. טוב מאוד. עופר, אילנה, שלום לכם. תתחרו בכיף, כי עכשיו על כל תשובה 3 נקודות. איזה שאלה. מה עושים ליד הכותל המערבי? מה? שמים פתק. שמים פתק, סקר אומר. פתק! בן כמה אתה? 23. מה אתה עושה? חייל משוחרר. ומה אתה רוצה לעשות? ללמוד. בסדר, מה ללמוד? הנדסה. בסדר. אתה חושב שזה באמת מעניין אותי? אני רק רוצה להעביר את הזמן. אנחנו עומדים לשאול אותך 5 שאלות שאלנו מהאנשים. דיר בלק אם לא תקבלו את הכסף. מוכן? 15 שניות יש לך. מוכן. איזו עבודה מצריכה בגדי עבודה? עבודה בביוב. מה שותים כשמרגישים לא טוב? תה. דבר שתינוק עושה? קקי. חיה מסוכנת? אריה. מה? אריה. מדינה בארצות הברית? טקסס. בסדר. שתישאר צעיר לנצח. לה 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 שתישאר צעיר לנצח. שישמור אותך אל ויגשים משאלתך, שתעשה בשביל אחר והוא למענך, שתיגע בכל כוכב ותטפס על כל שלב, שתישאר צעיר לנצח. שתגדל
מקום, עמוד. כיתה, אני ואנוכי בלבד, לפי השמאל, קדימה, צעד. פנימה, פני. שלוש, ארבע. נהוג אצל היהודים שכשמזמינים לחתונה יש אוכל. נהוג אצל היהודים שהחתן יהיה מלובש בכבוד. ואכן, תראו איזה עניבה יש לירוני שלנו. את אומרים שהיא בהיריון. וואוויווה. הלך הבחור ונתן את מיכלי לחבר מהטייסת. ועוד למי? לגיא כהן, ירושלמי. ובשביל מה? להעלות את הציון במבחן הסוציומטרי. שלוש, ארבע. להפוך את הדף. טובה, התחיל לשאול פדים, אה? אני לא יכול להמשיך ככה, רציתי להגיד לך את זה כבר הרבה זמן, את יודעת, המצב קשה, קשה מאוד. אני יודעת, אני מסכימה איתך, באמת אי אפשר, מה הבוקר עד הערב אנחנו עובדים, אנחנו בקושי בבית, אנחנו בקושי איתך. אני גם בקושי, אני לא יודעת מה לעשות, אני באמת לא יודעת מה לעשות. היא כל היום אצל ההורים שלך, אנחנו לא בבית, מהבוקר עד 11 בלילה אנחנו לא בבית, בקושי מביאים כסף הביתה. מה, תשמעי, אוכל כמו שצריך לנו לתת לך. לא לדבר על שאר הדברים. לא, זה לא חיים. איך היא מתחנכת, איך היא גדלה בידינו. חייבים למצוא איזשהו פתרון. רק מה לעשות. באמת שאני אוהב מה לעשות. מעדיפה להיות בבית. באמת שאני מעדיפה להיות בבית, אבל מה יהיה עם כסף? אתה צודק. אין כסף. טוב, תשמעי, אין... אני חשבתי, אני יודע שזה יהיה קשה לך. ואני חשבתי על לתת אותה. פשוט למסור אותה לאימוץ. למסור אותה לאימוץ? לא, אני לא... מה קרה לך? אתה יודע איך אני אוהבת אותה, אני לא מסור אותה לאימוץ. מה קרה? היא איתנו, היא אוהבת אותנו, אנחנו אוהבים אותה. תשמעי, זה קשה לי באותה צורה שזה קשה לך, אבל אני לא רואה שום פתרון אחר, אינבל. פשוט שום פתרון אחר אני לא רואה. לא, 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 אתה יודע כמה אני קשורה אליה, לא? את יודעת מה, בואי נשאל אותה. לא, נשאל אותה, נש, בואי רגע. בואי רגע, בואי אלינו. בואי רגע. שבי, שבי טובה. מה את אומרת? מה את אומרת? מה את רוצה שנעשה? מה? תני יד, תני יד טובה. יד שנייה, יד שנייה. נו, אז מה? ניתן אותך או לא ניתן אותך? לא, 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 לא. אבל כבד בראשון לציון בעקבות אסון המסוק בו נהרגו שני חיילים תושבי העיר. טייס המשנה סרן אופר שוורץ בן 25 ורבת דורון עזרא בן 20 מכונאי מסוקים. אופר שוורץ בן 25 הובא היום למנוחות בראשון לציון. בלווייתו של סרן שוורץ נכחו היום מאות רבות של קרובים, חברים ובני משפחה וחיילים. אופר שוורץ למד בבית הספר עין הקורא בעיר, בתיכון אורט רחובות, ושיחק כדורסל במכבי ראשון לציון במשך שנים. הוא שירת בצבא הקבע כטייס מסוקים בחיל האוויר. הלוויה הייתה קשה היום בראשון בבית העלמין הישן בחלקה הצבאית, כשהמשפחה מתקשה להקל את גודל האסון.
יש דברים שאסור לראות. תשמור על העולם ילד, אם תראה תפסיק להיות גיבור של העולם ילד, עם חיוך של מלאכים. תשמור על העולם ילד, כי אנחנו כבר לא מצליחים. תשמור על העולם ילד, אל תגזים במחשבות, כי כמה שתדע יותר ילד, אתה רק תבין פחות. ובשעה מסוימת נסגרות כל הדלתות, וכל אהבה נגמרת, רק אתה ממשיך לטעות. שלום לכולם, ותודה שבאתם, למשפחה, לחברים, לכולם. באתם לנטוע עץ בחלק, בהמשך של המקום שלי על שם עופר, להנצחתו ולזכרו של עופר. כל אחד ייקח שתיל, נשתול עוד, ומשנה לשנה, אם נוכל, ניפגש ונמשיך לשתול הלאה ונזכור כולם את עופר. ותודה שוב פעם לאנשי קרן קיימת שהם איתנו. תודה לכולם. תשמור על העולם ילד, כי אנחנו כבר לא מצליחים. גיבור של העולם ילד, עם חיוך של מלאכים. תשמור על העולם ילד,